לכולם, מה קורה, ניקים, ותודה שחזרתם לסרטון שלי. לפני שאנחנו מתחילים, תרשמו לי בתגובות למטה באיזה שעה אתם צופים בסרטון שלי. בסרטון של היום אנחנו הולכים לעשות bathroom makeover, שזה makeover לשירותים, לחדר שירותים, לא לשירותים עצמם. הסרטון הזה בשבילי הוא מאוד מאוד מרגש לעשות אותו, כי זה היה הסרטון הראשון שעשיתי בערוץ באנגלית שלי לפני משהו כמו 6 שנים, משהו כזה. זה היה הסרטון הראשון וממש אהבתי אותו. הסיבה שאמרתי לעשות את הסרטון הזה, כי אחותי ואני עברנו לבית שכור. לא ממש אהבתי את העיצוב של השירותים, כאילו, היה שם נורא כחול עם דגים וכל מיני כאלה, וכל הזמן חשבתי שאני לא יכולה לעשות עם זה כלום. אני לא יודעת כמה זה הפריע לאחותי, אבל לי זה סופר הפריע, כי קודם כל המקום היה כזה חשוך, כי זה כזה כחול כאב, דגים, מה הקשר דגים, וכל הזמן רציתי לצבוע, אבל אי אפשר, בגלל שזה לא שלנו, זה של הבית. אז אחרי המון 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 התלבטויות, החלטתי שאני פשוט הולכת להחליף את הכל, כל הדברים הם שמורים איפשהו בבלגן של הבית שלנו, אבל החלטתי שאני הולכת להחליף את הכל, אני הולכת לנקות את הכל. אותי ואני גרות בבית הזה, ואני רוצה שיהיה לנו שירותים יותר נשיים. זה מה שעשינו. אז אם אהבתם את הסרטון, אני ממש אשמח ללייקים שלכם, ואם אתם חדשים בערוץ, אני ממש אשמח אם אתם תירשמו, ואם יש לכם כל מיני בקשות, תרשמו לי בתגובות למטה. בלי יותר מדי חפירות מיותרות, בואו נתחיל בסרטון. אז נתחיל מזה שאלה השירותים שלנו. אני ממש ממש לא אוהבת אותם, כמו שאמרתי לכם, הם נורא מלוכלכים, והם נורא קיים. וכן, יש לנו ג'קוזי ענק, אבל הוא בכלל לא עובד, אז הוא סתם לוקח מלא מקום. הדבר הראשון שעשיתי זה באמת לנקות טוב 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 את כל השירותים, את כל העובש, את כל הדברים האלה, כאילו, לגמרי השתמשתי בכל הטריקים שראיתי באינטרנט, בכל 4,000 סרטונים. אני אשים סרטון אחד בקישור למטה שהוא ממש ממש עזר לי. ואחר כך עברנו להוציא את הכל, הוצאתי את כל המורות, והוצאתי את כל המדפים, והוצאתי את כל הדברים שהיו. פשוט הוצאתי הכל, הכל, הכל. הדבר הבא שעשיתי זה להחליף מראה. הייתה לי בראש איזושהי מראה שאני נורא נורא רציתי, שאני יודעת שהייתה באיקאה. נסעתי לאיקאה, לא מצאתי אותה, ואני סופר התבאסתי, ואיזה יום אחד ראיתי אותה במקסטוק ב-50 שקל, ובאיקאה זה היה עולה לי איזה 200 שקל. שמתי את המראה. אם אתם רוצים לעשות את זה, מאוד כדאי שלא תעשו את זה לבד, אלא עם מבוגר, אל תעשו את הטעות שלי. האמת שלא עשיתי טעות, זה יצא די טוב, אבל אבא שלי מגיל קטן מלמד אותי איך לתקוע חורים בקיר וכל מיני כאלה. אז אם אתם לא יודעים לעשות את זה, קחו איש מקצוע או מישהו שמבין ותעשו את זה איתו. קיצור, שמתי את המראה, ממש אהבתי כאילו את הידית הזה, השחורה שהיה שם, זה ממש ממש הוסיף, למרות שלא התכוונתי לזה, אבל זה ממש ממש הוסיף. אחר כך תליתי את המדפים, ניסיתי להשאיר את המדפים בערך באותו מקום, כי המיקום כן היה טוב. קניתי שני מדפים מאיקאה, אני חושבת שכל מדף עלה לי 20 שקלים או 30 שקלים, וזה מדפים ממש ממש נחמדים. ואז עוד פעם עשיתי חורים בקיר ותליתי את המדפים. אגב, חבר שלי יודע לעשות את זה, אבל אני רציתי לעשות את זה, אז כאילו, הוא פשוט היה שם כדי לעזור לי לכוון את עצמי, כי אם אני הייתי עושה את זה לבד, המדף כנראה היה ככה. אני לא צוחקת, אני ממש ממש עקומה. ודי פה, כאילו, די סיימתי את הבנייה של הדבר, והתחלתי פשוט לקשט. קניתי המון המון דברים, קניתי כאלה דיספנסר במקום למברשת שיניים חדש, ודי השארתי את הדברים ככה. רציתי שכאילו יהיו יותר מלא דברים על השיש, כי זה שיש די קטן. קניתי מתלה כזה ממקסטוק שעלה לי 3 שקלים אם אני לא טועה, ושמתי אותו, שמתי על זה מגבת ורודה. אגב, אני אתן לכם טיפ קטן, כשאתם שמים את המתלה הזה הנדבק, תנקו את המקום טוב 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 ותייבשו את זה טוב טוב טוב, כי מה שהיה לנו זה שכל פעם שמנו וזה נפל, לא בידינו שהמשטח הוא באמת חלק ונקי, ואז זה נדבק ממש טוב. ואז התחלתי לשים דברים על המדפים, שמנו את הדברים שהם חשובים, שמנו למעלה את הדברים שהם יותר מכוערים כי הם פחות נראים לעין, ולמטה את הדברים שהם יותר יפים. שמתי כל מיני כאלה ציצים קטנים ופרחים קטנים, באמת בשביל שיהיה יותר יפה. אני בן אדם של צמחים, לא שמתי צמחים אמיתיים כי הם נראה לי ימותו, אבל צמחים מזויפים מאיקאה. אז זה המהפך שעשיתי לשירותים שלי, אני ממש ממש אהבתי. תראו איך הדברים הקטנים יכולים לעשות שינוי ענק, ממש ממש גדול. זה כל כך כל כך יפה וכל כך נשי, אבל בצורה רגועה. זה לא נראה כאילו ילדותי, אלא זה נראה נשי ובוגר, וכאילו חוץ מהפלמינגו, אבל כאילו למי אכפת. אהבתי, ממש אשמח שתגידו לי. אם אהבתם את הסרטון בכללי, אני ממש אשמח ללייקים שלכם, ואם אתם חדשים, אל תשכחו להירשם. ותרשמו לי בתגובות למטה כל מה שבא לכם, בין אם זה בקשות לסרטונים, שאלות, כל דבר, אני תמיד זמינה בתגובות, אני תמיד עונה, וזהו, ניפגש בסרטון הבא. ביי!